שמי מרגלית בנימי, מורה, מחנכת ומנהלת בתיכון עירוני ה' מזה כ-50 שנה. יאנוש קורצ'אק, המחנך הדגול, אמר, המחנך אנשים דואג לדורות. ואכן, אין כמו עבודת החינוך, שבה אתה נוגע בנפשו ובנשמתו של הילד, אתה מעצב אותו. והדרך היא דו-סטרית, שכן אתה מעצב בעצם את נשמתך שלך. תודה מיוחדת לתיכון עירוני ה', מקום שהיה לי בית כמעט יובל שנים. מקום שנתן לי להגשים את חלומותיי, שאיפותיי ולממש את כל הווייתי. היו ברוכים.